שלום לכולם, היום פרשה כי תצא, טוב לראות אתכם, כיף. אז אנחנו מתחילים עם הפרשה. כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. הפרשה מתחילה עם מה שנקרא גלות. יעקב נמצא עם המשפחה שלו בארץ כנען, בארץ ישראל, והוא חייב ללכת לגלות. שני סיבות, סיבה אחת בגלל שאח שלו רוצה להרוג אותו, לא נעים, במיוחד פה זה סיפור שחוזר על עצמה, שזה בעצם קין ואבל, הקושי להיות אח. זאת אומרת, זה המחלה של כל העולם, קושי להיות אח. בארץ במיוחד, אבל במיוחד בכל העולם, קל וחומר אם זה קשה בארץ, אז עוד יותר בכל העולם. אז אנחנו נראה את העניין של הגלות. למה עם ישראל צריך ללכת לגלות, ולא להישאר פה בארץ? אבל עובדה, ואינך אנחנו לומדים את הזהות שלנו. הזהות שלנו מתחילה עם הגלות. כמו שירדנו ממצרים, כמו שהלכנו לגלות של אדום וחזרנו לא לפני הרבה זמן. דבר ראשון, הגלות היא ספציפי לעם ישראל. אין עם בעולם שיש לה גלות כמו ישראל. כל העולם, רק ישראל יש לה מדינה משלה, הולך לגלות וחוזר. כל שאר המדינות כבשו את מקומם, אבל זה לא שיש להם מקור. כן? ארצות הברית לא היו שם, כן? כבשו את ארצות הברית. אותו דבר בצרפת, אותו דבר בכל העולם, אותו דבר עם, עם המוסלמים בכל ארצות שלהם. רק ישראל יש עניין של הגלות. כדי להבין את העניין של הגלות, אנחנו צריכים להבין שזה דבר כללי. זה דבר שקיים בבחינת יחיד, שזה יעקב, זה דבר שהולך גם מבחינת כללי שעם ישראל, ואנחנו נראה אותו שזה גם עניין של הנשמה. דבר ראשון, למה רק יעקב הולך לגלות? ולא אברהם, ולא יצחק, ולא עשיו. אברהם הלך אצל פרעה במצרים כמו נשיא, וחזר לארץ עם רכוש גדול. יצחק נשאר לארץ. כדי להבין את העניין של עשיו, אנחנו נקרא את הפסוק בפרשה. והנה, אדוני ניצב עליו, ויאמר אני השם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מדבר ליעקב בחלום. אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. יש פה איזשהו קושי. כי כתוב, אני השם אלוהי אברהם אביך. אברהם הוא לא אב של יעקב, הוא אב של יצחק, ואב של יעקב הוא יצחק. התורה רצה להגיד שמי יורש מאברהם זה יעקב. שכאן פוסלים את עשיו. אם היה עניין של ירושה מיצחק, אז כמובן עשיו הוא הבן של יצחק, הוא צריך ירושה, אותו דבר ליעקב. אבל כאן מכיוון שהתורה אומרת אברהם אביך, אז לא, זה לא עובר דרך עשיו, זה עובר ישר מאברהם ליעקב. יש הרבה מה להגיד, אני לא רוצה להאריך על העניין הזה, רק להבין שהעניין של הגלות הוא ספציפי לעם ישראל, בעצם להכין אותו, שישראל תהיה מוכן לקבל את הקדושה, שישראל תוכל באמת לתת מקום להקדוש ברוך הוא בעולם הזה. ואנחנו נראה את העניין ברמה של הנשמה. ככה קוראים את הפרשה, במיוחד אור החיים הקדוש, אומר ככה, ויצא יעקב. מהו העניין של ויצא יעקב? היא הנפש בצאתה בעולם העליון, ונקחת הנפש יעקב על שם יצר הרע הכרוך באגביו. זאת אומרת שכאן אנחנו מדברים על יעקב, לא יעקב אבינו, אלא יעקב זה הנשמה. כאשר הנשמה יורדת מהעולם העליון לעולם הזה, אז היא מתלבשת בתוך הגוף. למה זה גלות? כי איפה שנמצא הנשמה, היא נמצאת במקום של שלווה, של שלום עם הקדוש ברוך הוא. אז למה הנשמה יורדת לגלות בגוף, בעולם שלנו? עם כל הצערות, עם כל המלחמות, עם כל הסבל, ובסופו של דבר, מתים פה בעולם הזה. למה הנשמה יורדת?
קודם כל רואים שהנשמה יורדת שזה נקראת גלות. למה? כי המקור שלה זה בעולם העליון עם הקדוש ברוך הוא. זה המקום שלה. והיא צריכה לצאת לגלות, לעולם הזה, לעולם שלה. וזה כאב גדול. כמו שאמרנו, היא צריכה פה להתמודד עם הרע, עם היצר הרע. אז למה? אז מספרים סיפור כזה. נשמה בעולם העליון זה כמו בת נמצאת עם הבא שלה במקום יפה, מושלם, הכל מסודר, יש לה את הכל שמה, אבל זה לא המקום שלה, זה לא הבית שלה, היא נמצאת אצל אבא, הכי טוב שיהיה לה בית, בית משלה, אז היא יורדת לעולם הזה. מהו העניין? העניין הוא, הנשמה שנמצאת בעולם העליון, היא נמצאת עם הקדוש ברוך הוא, הכל מסודר, הכל טוב ויפה. אבל מתי אנחנו ממש מקבלים את הזהות שלנו, את ההבדל שיש לנו, שאנחנו נפרדים משאר בני אדם, שיש לנו הגוף משלנו, הדבר הספציפי, מה שעושה אני. והדבר הזה, אני לא רוצה להפסיד, אני לא רוצה שילך אחרי שאני הולך לעולמי, אני רוצה שישייך לנצח. מה זה אומר? זה שנכנסים לעולם הבא, כשנכנסים לעולם הבא, זה לנצח. אז הבן אדם רוכש את הנשמה שלו, את הגוף שלו לעולם. וזה מה שאנחנו מחפשים. אבל מה? יש פה קושי, שאני צריך להוכיח שאני מסוגל להיות בתוך הגוף ולהיות בקדושה. זה כמו שהקדוש, זה כמו שאתה אומר לבן אדם, אני נותן לך את המכונית הזה בשכירות. אם אתה מחזיר לי את המכונית, כמו שהייתה מקודם, אז אני נותן לך. אבל קודם כל, תוכיח שאתה מסוגל לנהוג את המכונית ולהחזיר בלי תאונות. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא נותן לנו ניסיון בחיים. אם אנחנו יודעים לנהל את החיים בתוך הגוף, הנשמה בתוך הגוף, אז אנחנו נכנסים לעולם הבא, זה לעולם. אם לאו, האגר זה שיש לנו ברירה. אנחנו יכולים לבחור ללכת ימין ושמאל אחרי יצר הטוב, יצר הרע. זה הסיבה שיש לנו את הקושי פה בעולם הזה. שבעצם זה הזכות. כל אחד יכול לבחור לנהל את החיים שלו כמו שצריך, ואז להיכנס לעולם הבא. זה העניין. עכשיו כתוב מבאר שבע. מה העניין של באר שבע? מקום שממנו יצאו הנשמות יקרא באר מים חיים. זאת אומרת, הבאר, שדיברנו מפרשה הקודמת, פרשה תולדות, הבאר זה גם מסמן את המקום של הנשמות. הנשמות באים מהבאר. למה באר שבע? שבע ירמוז על שבועת השם אשר תשבע הנפש בצטה שלא תעבור על דברי תורה. הנשמה שיורדת היא לא רוצה למפול בחטאים. ואחד מהדברים היא נשבע להקדוש ברוך הוא לא לעבור פי השם, פי התורה. זה גם נותן לה את הכוח לרדת. אז נקרא באר שבע. כמובן, אחר כך יש כל אחד את החיים משלו. ממשיך ויפגע. ויפגע במקום. כי צריך האדם להתפלל לשם שהוא מקום של העולם, שלא יעזבנו בידו. זאת אומרת, אנחנו המטרה שלנו, זה שיהיה בית המקדש פה בעולם הזה. הבית המקדש מסמן את היכולת לבן אדם להיות בקדושה. קל לבנות בית המקדש, אבל זה לא העניין. כדי שבית המקדש יתקיים, הוא צריך להיות עם האנשים שיכולים לקבל את הקדושה. לעמוד עם הקדושה. אז אנחנו פה נמצאים מול הדבר החשוב, להיות קשור למקום. הקדוש ברוך הוא גם נקרא מקום, ומקום זה גם מקום של בית המקדש. וילן שם, כי בא השמש שצריך להתנהג כן עד לחותו בעולם הזה, כשיעריב שמשו. מה הכוונה כי בא השמש? סוף היום. מהו הסוף היום של בן אדם? זה שהולך לעולמו.
אל תאמין בעצמך עד יום מותך. זאת אומרת, הבן אדם עד היום האחרון הוא יכול ליפול. והדבר השני, זה איך אנחנו יודעים שהבן אדם יתנהג כמו שצריך בעולם הזה. אחרי שהולך לעולמו, כי אז אנחנו, כי כל רגע הוא יכול לחזור בתשובה לתקן. אז מתי אנחנו יודעים שבאמת על מה שהוא עשה, את התוצאות משלו בעולם הזה, שהולך לעולמו. ולכן קיבה השמש. ואמרו, ויקח מאבני המקום, על דרך חומרם, אמר רבי שמעון בן לקיש, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב, ואם לא יעסוק בתורה. והוא אומרו, מאבני המקום פירוש בניינו של העולם, שהם דברי תורה. האבנים זה כל מה שקשור לתורה, ללמוד את התורה. זה מה שנותן את הכוח לבן אדם להתקרב לקדושה, לתאר את נפשו. זה לא דבר פשוט, אז לכן יש לנו את האפשרות תמיד, תמיד למשמש את מעשינו ולחזור בתשובה. ואומרים חכמים, ובזה אני אסיים, אם הבן אדם לא מצליח עם התורה, אז אומרים שיקרא את קריאת שמה. אנחנו קוראים את קריאת שמה פעמיים ביום ולפני שאנחנו הולכים לישון. זה מציל את האדם, זה מעלה את הנפש במיוחד שהולך לישון. והדבר האחרון, אם זה לא מספיק לבן אדם לתת לו כוח באמת לחזור בתשובה, להתקרב לקדושה, אז שיחשוב על מותו. הוא יודע שבסופו יהיה קץ למעשיו. אז עדיף שיעשה את הדברים הנכונים לפני שהולך לעולמו. ובזה אני מסיים, יש כמובן הרבה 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 מה להגיד, במיוחד שאנחנו רואים כאן שזה התחלת קיומו של עם ישראל. איך מגיע ישראל בתוך בן אדם, יעקב הופך להיות ישראל, זה נראה שבוע הבא, וגם כן איך עם ישראל הופך להיות עם ישראל, זה אנחנו נראה מתחילת שבוע הבא. לכם, שיהיה לכם שבת שלום, שייתן לכם כוח לחזק את נשמתכם, להתקרב לקדושה, וכמובן מאוד חשוב להיות בשמחה, להתקרב לזולת, להתקרב לחברים שלכם, למשפחה שלכם, הכל הכל בשמחה ובאהבה. שיהיה לכם שבת שלום.